Oh, Champs-Élysées. זה מגדלי בלמעלה. בתור יפה, אתה רואה כל הרבה. איזה תעזור. הפוך עם על הגיית, במגדלי בלמעלה. הייתי כפה הפוך. כפה הפוך. כל הרבה מה לזוי. באתי לי מלכתי יופי עם צרפת. תראה לי כוסית. תראה לי אחד מפריז יהודי. אך יום יום יום. זה לא שיחד כבר חשב יש לי. לא שיחד לי בשביל. אחד אחרי שיהיה מצא. לא בסך לא שוב בפריז. יום יום. אמרו לי, אבא, תבוא ואיתו נרשב. איתו לפריז. אין. אמרו לי, תבוא, קבל את אביך מתימנך. ועשת את כבר, קבל את אביך מתימנך. הבת שלי מצרפת עם כאבא, אז הרב תבוא, ואיתה לה נשאר לך. איתה ביתה, זה מנוע. תראה לך לפה כבר חשב איתי. תראה לך לפה זה כבר. נו, זה עבוד. כפסח, אני נראה לשאר. זה הבת המתוקה שלי. קבלת את אביך, ואת אימך. חג השבוע קוראים את זה. חג השבוע, דבר שבוע. עושה את זה בואי. כן. עוד שבוע, שבועיים... איזה... רגוע. שבועיים אחרי ש... יש שנים רבות, אחי. יבוא השבוע, אני יוצא. מסעד רואים, מקגע אולי יש. לא רק. מקגע יש מיטה אחד. זהו, זה חכות בטוח. סגע פונו, תפינס תפנו, איגלי פינס תפנו, que possível. Assim, darás. Darás a vale fazer de jovem. ארבע מידות ראיתי בעולם, לא פה.